ואיך תמיד זה גונב אותי, והימים כך עוברים וכבר רואים בפנים את השנים שעברו איתי. וזה עולם די יהיר, הכל רק כסף מהיר, ולפעמים זה רודף אותי. בין מה נכון לא נכון אני לא מוצא היגיון בכל מה שקורה סביבי, אבל תמיד כשאני צולל לתוך עינייך אל המתוק שבשפתייך, כן תמיד, תמיד יחזור על זרועותייך. הרלם שייק, בום, איך שיש את הבאס נותנים להשתולל. כן אל החום שבידייך ונצל, ולפעמים זה דוחף. מה זה? מה קרה? הוא לדבר, תגיד טובה שלך. אני יכול לדבר מהיום עד מחר. סבבה, תחכה בדיוק במשפט אחד מה זה בזה. אני יכול להגיד לך שבבנאות שכל מה שאני היום הוא סבבה. אבל אין אבל כאילו כזה. אפשר להגיד שאני לא איתה, יש לי מין רקנות כזאת, למרות שיש שם קלישה. זה משהו אחד אני די בטוח, שהיא לא מתארת לעצמה, כמה אני גם מדבר על זה. וואלה. זה לדעת. קשה לי להביע דברים כאלה בגביעים. זה לא אני. אבל אני יודע בוודאות
שהיא האישה המושלמת שלי. תזמין קשה אחר כך למודים. למה אתה בעצם לא יפיע? תעשה לו אפילו. יאללה ליאן, עזוב את הבירה ותראה לה כמה אתה אוהב אותה. המילים שבחרתי הטובות מכולן עמוקים מים הסודות שאינם מובנים שאולי להוביל לעולם לא בכל הדרכים שרציתי ללכת הלכתי הדרכים שהלכתי טעיתי ודאי לא פעם אחת ועצמות מעלה כל שמחה ששמחתי לא ביקשתי דבר שעבר חלומות שחלמתי בהם מקיצים בידיי שבריהם בעיניי שנשטפים מפניי בדמעה ולילות יסורים לא ספורים שהטבעתי ביין כעובד בדרכי הרעה אך בכל הדרכים מעולם לא עבדה לי דרכנו וגם אם לפעמים סערו מסביב הרוחות ואהבתי אותך והיה לנו טוב אל תודינו והיה לנו רע ואהבתי אותך לא פחות הצעת נישואין לענת, טייק 1. די, לא, זה כי... לא מסוגל לעשות את הקטע הזה, גם תותר, חייבים להחליף את הקטע הזה. הצעת נישואין לענת, טייק. הצעת נישואין לענת, לא סתם טייק 12. בסדר, שירו את הדף, רגע, לא, אבל לא את הדף, לא, אתה הראש שלך פה. דברי. הצעת נישואין לענת, טייק 12. תפופי, נו, זוזו! אחרי כאילו, משפט אחד מה באמת, מה אתה חושב? אני יכול להגיד לך בוודאות, לא, אסור באמת. הצעת נישואין לענת, טייק 36. רגע, זה הרגע שמטטף את הרגע שלך, רואים את הבוהן, זה לא יפה. עומר מציע למיטה נישואין. לא רואים את ה-60, ותהיי רצינית רגע, נו, אנחנו כבר ב-69. הצעת נישואין לענת. לא רואים את זה, לך קצת לשם. נו? הצעת נישואין לענת, טייק 69. יאללה, שוב. הצעת נישואין לענת, טייק 93. תקשיבו, לא מעניין אותי מה זה טייק אחרון, סבבה? אין לי כוח יותר. יאללה, נו. הצעת נישואין לענת, טייק 113. יאללה, נו, טוב זוזי. אנחנו עדיין צמים. אולי זה גם פספוסים, אבל אפשר... אבל זה לא נעשה, אני אומר מה פה. אני לא יכול לדבר על זה. וואי, לא אומר על הרגע סבבה, בסדר, נראה טוב, תסתכל עליי, תסתכל על עצמה, תסתכל רגע בעצמה. טוב, תשבי, יאללה, בואו. שאני לא את ה... בודקי.